שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין רולדת קקאו עם קצפת בציפוי שוקולד. המצרכים הם 5 ביצים מופרדות, חלמון וחלבון, חצי כוס קמח מנופה, 5 כפות סוכר ועוד 3 כפות סוכר, חצי כפית אבקת אפייה, גרדה מתפוז ולימון ביחד, כף גדושה קקאו וכף שמן. המצרכים לקצפת: כ-400 גרם שמנת מתוקה להקצפה, כפית אינסטנט וניל וכפית תמצית וניל. לציפוי: רבע כוס שמנת מתוקה להקצפה ו30 גרם שוקולד. לקישוט: שוקולד מגורד. אופן ההכנה: הכנת הקצפת: אני שמה בקערה את השמנת מתוקה להקצפה, מוסיפה תמצית וניל ואת האינסטנט וניל ומערבלת עד לקצפת יציבה. אני עוטפת את הקערה בניילון נצמד ומכניסה למקרר לפחות כשעה. הכנת הבצק: אני שמה בקערה את החלבונים ומערבלת מעט. אני מוסיפה את 3 כפות סוכר בהדרגה וממשיכה לערבל. אני מוסיפה את הגרדת לימון והתפוז, מוסיפה את השמן ומערבלת עד לצבע בהיר יותר. ומניחה בצד. בקערה אחרת אני שמה את החלבונים ומערבלת מעט. אני מוסיפה את 5 כפות סוכר בהדרגה ומערבלת עד לקצף יציב. אני שמה את קערת החלמונים לקערת החלבונים. שימו לב, אני שמה בפינת הקערה. ומערבבת בצורת עטיפה עד לצבע אחיד.
שימו לב, חשוב מאוד לערבב בצורת עטיפה. אני מוסיפה אבקת אפייה ומערבבת בצורת עטיפה. אני מוסיפה את הקקאו ומערבבת בצורת עטיפה עד לצבע אחיד. אני מוסיפה את הקמח בהדרגה ומערבבת בצורת עטיפה עד שכל הקמח נבלע בתוך התערובת. ומניחה בצד. אני לוקחת תבנית רחבה, שמה מעל נייר אפייה ומשמנת היטב. אני יוצקת את התערובת לתבנית. ומיישרת לשכבה אחידה. מכניסה לתנור שחומה מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כרבע שעה 20 דקות. אפשר לבדוק עם קיסם כשהוא יוצא יבש. אני מוציאה את העוגה מהתנור ומצננת כמה דקות. העוגה מתקררת מהר. אפשר לשים מגבת או נייר אפייה, לא חשוב מה, על משטח העבודה ולפזר מעל סוכר. אני מנתקת את דפנות העוגה מהתבנית והופכת על הסוכר ומקלפת את הנייר אפייה מעל. אני שמה את הקצפת מעל העוגה ומורחת בשכבה אחידה על כל העוגה. אני מגלגלת את העוגה לכל האורך ומניחה על צלחת. הכנת הציפוי. אני שמה סיר קטן על הגז, על אש בינונית. מוסיפה את השמנת מתוקה להקצפה
מוסיפה את השוקולד ומערבבת עד לצבע אחיד. מניחה על רשת ומצננת כ5 דקות. אני מפזרת את השוקולד מעל העוגה ומורחת לכל האורך, על כל העוגה. אני מפזרת מעל שוקולד מגורר. לא התאפקתי וחתכתי לי פרוסה. העוגה כל כך טעימה שלא תפסיקו לנשנש. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות וצד שני מראה את הנוזלים, או בכוסות מדידה.